לומר, אני מניח שבמהלך הערב אנחנו נוכל לומר uh, עוד uh, פרטים. כוח של חטיבת uh, גולני uh, מגיע לעשות מה שנקרא נוהל זיכוי, אחרי שאתמול במהלך ההפגנות uh, של הפלסטינים על הגדר, מניחים דגל פלסטין על הגדר, uh, מזרחית לחאן יוניס, אזור uh, כיסופים. מה זה של... נוהל זיכוי? נוהל זיכוי זה אומר לוודא שאין מתחת לדגל זה שום דבר uh, שלא צריך להיות. משהו שעלול להקצץ חלילה. כמו מטען חבלה, לה. בדיוק. הכוח מגיע שם יחד עם כוח הנדסה, מתחילים uh, להתעסק עם הדגל, להוריד... אותו מגדר הגבול ואז כנראה מתפוצץ מטען החבלה וכתוצאה מכך הכוח שם בשטח סופג את מטען החבלה. צה"ל מגיב באופן מהיר בטנק של חטיבה 7, מרכבה סימן 4 שיעורי פגז אחד לעבר עמדת תצפית של הג'יהאד האיסלאמי, של פלוגות אל-קוד של הג'יהאד האיסלאמי. אני לא בטוח שהג'יהאד האיסלאמי הוא זה שעומד מאחורי האירוע הזה, אני שומע על פי חלק מהערכות שמדובר באירוע שבוצע בידי הארגונים הסוררים כפי שזה קונה, היינו הארגונים. ארגונים הקטנים שמנסים לאתגר את החמאס, וגם יותר קטנים uh, מהג'יהאד האיסלאמי. אבל נדמה לי שאנחנו הולכים לשעות מאוד מתוחות uh, ברצועת עזה. אנחנו uh, בוודאי לא ראינו את סוף לא התגובה. האירוע לא הסתיים. בוודאי שלא. כי uh, אם תראי אירועים, ארחות חמורים שקרו uh, בתקופה מאז סיום צוק איתן, שעליהם צה"ל הגיב הרבה יותר בחומרה, הרי ברור שפגז שיורד טנק הוא uh, תגובה מיידית. לצד השני, אבל כמובן אה, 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 אין כאן אה, אה, תגובה אה, סופית. נדמה לי שבשעות הקרובות, בלילה אולי, אנחנו נראה תגובה משמעותית של מן הסתם אה, הרבה אה, מהאוויר בתקיפה נרחבת של אה, חיל האוויר. אתה...